סליחה? פגישה מאוד חשובה. דאם! אני בדרך לפגוש מישהי, היא ממש לאחרונה חזרה ליוטיוב. אני עכשיו עם טיק טוקרית. בואו נעלה עכשיו על מטוס. אז חכו ותראו. ואיזה כיף שהצטרפתם אליי לעוד ולוג. אז אני הגעתי לתל אביב, האמת שאני סופר לחוצה ומתרגשת. נראה מה יהיה, לאן אני צריכה ללכת. אני גרועה בכיוונים. אני וניווטים זה לא בסטיז. האמת שיש לי זמן, אני מקדימה. אני, אתם יודעים, תמיד אוהבת להקדים כדי להגיע בזמן, ואפילו כאילו להגיע לפני הזמן. אני כמעט ולא מאחרת, באמת, אני שונאת גם שמאחרים לי, וגם אני שונאת לאחר לאחרים. ותמיד חברים שלי שואלים אותי, מה? למה את מקדימה באיזה חצי שעה? למה? לפעמים אני מקדימה אפילו בשעה. ככה גם, אתם יודעים, אני בוחנת את המקום, אני רואה שלא חסר לי כלום, רואה איך אני צריכה להגיע. נכנסתי לך לבלוג. סליחה, הכל בסדר. עברה עכשיו אישה, כנראה שהיא הייתה מאחוריי, לא יודעת, לא הסתכלתי. אז היא אומרת לי כזה, בובי, נכנסתי לך לבלוג. ואני כזה, סליחה, הכל בסדר, כאילו. לא הבנתי בהתחלה, נבהלתי. אבל איזה חמודה היא שהיא כזה מודיעה לי, למרות שאת יכולה להופיע בבלוג, הכל טוב ויפה. אתם מהאלה שמאחרים למקומות או שמקדימים למקומות? יש כאן משהו ממש מגניב. נכון, יש את סטארבקס בחול. סטארבייקס. מעניין אם זה חיקוי של סטארבקס. לא, זה בכלל לא בית קפה. זה בכלל חנות אופניים. טוב, אז אני עכשיו בדרך לפגישה מאוד חשובה. פגישה חשובה. ממש אשת עסקים. זה ה-OOTD שלי. הלכתי על לוק ג'ינס. ספרו לי כמה הייתם מדרגים את הלוק הזה, מ-1 עד 10. אני הייתי מדרגת 7. זה לא הלוק הכי טוב שלי, אבל זה גם לא הלוק הכי גרוע שלי. טוב, נראה לי שהגעתי. אופס, לא לחצתי איזה קומה. אופסי בופסי. הופה, השטג הגענו. תראו את מי פגשתי כאן. זהו, עכשיו הוולוג הפך להרבה יותר טוב ויהיה הרבה יותר צפיות. אפשר לסיים את הוולוג כאן, ביי. אלינה, תראי להם את הציפורניים שלך. בים, בים, דם. איך שרים את זה? אוללה. אה, דם. רגע, יש ריקוד. אוקיי, תעשי לנו. וואו, אוללה. אתם מזהים אבל מה זה? זה נו, פיס. לא. רגע, שנייה, תראי לנו מקרוב. או, וואו. סקאי היי פסטיגל. אומייגאד! עשית לק של הפסטיגל? כן, זה כאילו הכנפיים של אליאנה. זה העילה. רגע, את מכורת פסטיגל? אני מכורת פסטיגל. זה התלבושת של קים בפסטיגל. זה הסוודר של שחר. זה התלבושת של נועה. את ממש אוהבת. אובססיבית. אובססיבית, כן. אני גם אעשה דם, בם, בם, אין לי כלום. אוללה. של מי יותר יפה? של מי יותר יפה? לא, בואי, אין לי ציפורניים. סיימתי את הפגישה, הלך אש על הגולש. עכשיו הגעתי לסרונה, כמו שאתם רואים. אני בדרך לפגוש מישהי שמלא זמן לא פגשתי אותה. תנסו לנחש בתגובות מי זאת. היא ממש לאחרונה חזרה ליוטיוב. והיא מלא זמן יוטיוברית, היא כאילו ותיקה. תגידו לי אם הצלחתם לזהות אותה. הופה, ללה, טל פרי. אז אנחנו יושבות בסרונה מרקט, ואנחנו מאוד אוהבות אוכל קוריאני. אז החלטנו לשבת במסעדה קוריאנית. קוראים לה מיאזאקי נראה לי. בא לי גם להיות בקוריאה, וגם לאכול את האוכל שלהם, וגם לבקר במקומות ששם. כמו שאתם יודעים, אני רואה הרבה קיי דרמה. כל מה שקשור לקוריאה אני אוהבת. יש כאן מלא מנות של ראמן. נראה לי אני אלך על זה, על הטורי פייטן. אני אלך פשוט על פפסי, כי אני רואה שאין כאן קולה, למרות שאני מעדיפה קולה. כאן יש את כל התוספות של הראמן. איזה מוזר, זה כזה הביצה חצי כחולה. יש כאן נטריות וכל מיני ירקות. וזה המרק, כאן יש את הפרגית. זאת הפרגית, אני שופכת את המרק. או איך אני אוהבת את השיר הזה. טלו, שמה הזמנת? סלמון קוריאני, אורי סושי, ויש כאן סוג של סושי כזה. אין לי מושג מה זה, נראה אש. טעים? זה מגיע ביחד עם פותחן, ופותחים ככה את הקולה. לא אהבתי על זה, אבל זה נחמד. אוכלת בצבע כחולה. הם צבעו את זה כאילו בצבע כחול. רגיל לגמרי, זה פשוט בצבע קשה. עכשיו אני אנסה את הנודלס הירוק.
לא אהבתי עליו. תראו איזה כלב חמוד. מה קורה? קטנצ'יק. איזה מאמי. יואו, מה זה גור? איך קוראים לך? ביי ביי. עכשיו אני ממשיכה את היום סידורים שלי. קומה 11. אופה. אני בדרך לסוכנות שלי. הגעתי, כמו שהוא אמר. אופה, הנוף המשגע. אני עכשיו עם טיקטוקרית שמלא זמן לא ראיתי, כי כל הזמן הזה היא הייתה בלונדון, והיא גם פרסמה שהיא לבד בלונדון. מדובר על ילדה, בחורה, איך שלא תקראי לזה, בת 18. אני אתן לכם לנחש. היא אוהבת לעשות DIY. הצבע האהוב עליה זה צהוב. 3, 2, 1, בוא נראה אם הצלחתם לנחש. היוש! גברת נוגה גפן. אז איך היה בלונדון? סתם, האמת ששאלתי אותה כבר. אנחנו נזייף עכשיו שיחת חולין שמאל. סליחה, בלונדון היה מושלם. גם הלכתי שם שהייתי בת 17, כאילו, אז... נכון, חגגת שם מולדת. יואו, איזה מגניב. כל הקטע של בחירת החלטות, עצמאות, זה משהו שבאמת, כאילו, אם אתם רואים את זה ואתם מעל גיל 16, ואתם חושבים אולי לטוס לבד באיזה חופש גדול, או לפני גיוס וזה, אני הלכתי לפני גיוס וכאילו, באמת שאין לי... כאילו, מרקר להדגיש כמה שזה חוויה שכל אחד צריך לעבור ביניים. לגמרי. שלושה חודשים לבד, אני מלא. אני, חלום שלי גם, אף פעם לא הייתי לבד בחול. תקשיבי, זה באמת כזה מעצב, אין לך מושג. יש את הטיול אחרי צבא, שזה הרבה עושים את זה, אני לא עשיתי. ויש את הלפני צבא, שזה... זה לא כזה נדיר. זה לא נדיר, אבל זה משהו שכאילו, אני אומרת, יא, חבל שלא עשיתי. אבל לא נורא, יאללה, יש זמן. Oh my god, long time no see, קבלו אותם! ממש נוסטלגיה, היום אני עושה איחוד עם אנשים שלא ראיתי מלא זמן. אם אתם זוכרים מי הם, להגיב בתגובות, אני לא הולכת להגיב. או שזה מתבקש שאני אגיד. למרות שהראיתי אתכם בכל כך הרבה ולוגים. בוא נגיד, מי שצופה הרבה זמן, יודע מי אלו, אבל בוא נראה אם אתם יודעים מאיפה. חברים שלי מה... הזמנו לנו בינתיים שתייה, הזמנתי לעצמי שוקו רוצח. מה יש לך להגיד להגנתך על זה ששנים לא נפגשנו שלושתנו? שאת אשמה. אני אשמה? אני הזמנת אותך מלא ואת פשוט... לא נכון. סליחה, אני גרה רחוק. נכון ליאור? אנחנו צריכים לבוא אליה. או, ראית? אתם לא באים לבקר יותר מדי. אז צריך יותר לבקר אותנו. אוקיי. שמע, אני גם הייתי מרכזניקית, ויום אחד אני אחזור להיות מרכזניקית. פשוט... אתה צריך להיות מרכזניקית שאני אהיה פה בווינה. ממש. אגב, אנחנו כאן בבנדיקט, וכשנכנסנו לכאן, היא אומרת לנו בוקר טוב, ואני כזה בוקר טוב, ואז אני כזה... רגע, מה? ואז שכחתי שכאילו הם אומרים כאן בוקר טוב, כי כל הקטע זה שזה ארוחות בוקר. וזה מצחיק, כי אמרתי לה בוקר טוב, והשעה כבר 7:43 בערב. איך אני אוהבת שוקו חם עם אהבת חיי. מה אתם מעדיפים, שוקו חם או שוקו קר? רק שוקו? אני בגדתי בשוקו, אני לאחרונה שותה מלא קפה. כל ולוג שלי פעם היה שוקו. היום זה כאילו, זהו. איך את מצליחה לישון בלילה עם כל מיני קפה שאתם? אני לא ישנה בלילה. זה כאילו נורמלי, למזלך את מצליחה לקום בשבוע בוקר לעבודה. לא, אני לא עדת לישון. האמת, זה יעשה לה טוב, יהיה לך ילדים, לא תהיה לך בעיה עם זה. פגשתי כאן כמה בנות חמודות. איזה נסיכות תהנו, יום טוב. באמת? אומייגאד. גם בכיתה ד' הייתי חבר שלה. די, איזה קטע. יואו, מדהים, תודה. ביי, יום טוב. איזה חמודות. הם הזמינו כאן ארוחה זוגית שנראית כמו ארוחה מפלצתית. כן, ממש, לכל המשפחה. זה ארוחה לפילה, זה... כן, נראה לי שפילו יצליח לסיים את זה. בהצלחה לכם. הם הספיקו כבר לסיים את כל האוכל. הצטרף חבר של טל, אלמוג. ורק עכשיו הגיע לי הפנקק. הזמנתי את זה עם קינדר, אבל לא נורא, הם הסתכלו עליי עכשיו אוכלת. רגע, למה את אומרת את השמות שלנו? הרי את שאלת קודם. אמרתי לא להגיד את השם שלכם. לא משנה, קיצר, ספוילר, למי שניחש בתגובות, טל, חבר הכי טוב שלי מהיסודי, ליאור, חברה הכי טובה שלי מהיסודי, החתן, אלמוג, של טל, ואני, חברה שלהם. תכלס, סיימנו את הארוחה, ורק עכשיו הגיע לי אוכל, לא נורא. אני אוכל בדן.
בלי עתיד, בלי תקווה, אבל כן עם אוכל. איזה כיף שאף אחד לא מסתכל, נכון? קודם כל כולם מסתכלו. מה? אף אחד לא מסתכל. ליטרלי, כל אחד בעניין שלו. ממש לא, כולם מסתכלו. רק אתם מסתכלים. לא, אנשים מסתכלו, אבל לא. מי מסתכל? מי מסתכל? אלה שקדימה? לא מקדימה, שמאלה? מקדימה שמאלה? כאילו, לא, אני מסתכלת אפילו לא לכיוון הנכון. לא משנה, הבנתי את הרמסים. לא נורא, לא נורא. הבנתי מי הסתכל. שיסתכלו, שאירו. למה את מקרבת את המצלמה שאתה מפתת לעצמי בשיניים? וואו. זה מצחיק כי אני מכינה לעצמי פנקקים בבית, ואני בכל זאת קונה את זה. יש ככה ביצים? הרבה יותר טעים מטעים. איך אני מתה על זה? הרלת שוקולד, חברים. שנסעתי עם ליאור. תראו איך השוקולד נשפח. תהנה, אני פחות אוהבת את הלבן. יאללה, מי טסתי לקוריאה? אז יאללה, בוא אני ואתה. יאללה, עכשיו. נסים עכשיו לקוריאה. אני אומר סבבה. וואי, איזה זורם אתה פתאום. את גם סבבה? יאללה, בואו נעלה עכשיו על מטוס. אוקיי, בבלוג הבא. באמת זה יכול להיות רעיון אחד. בוא נגיד שיום הולדת 30. הפתעתי אותם עם כרטיס לקוריאה, סתם. מה זה יום הולדת 30? בוא עכשיו. אז יום הולדת 27? כן. היה לי איזה חיזיון שתדעו לכם. שמה, שאתה טס לקוריאה איתי? בדוק. יאללה, מי טס איתי מהקהל? מי רוצה? אני רצינית. אני ממש רצינית, אני כאילו אלחיץ אתכם, סתם. אמרתי להם, אני רוצה אישור בוולוג. עכשיו קבענו, כשישבנו ואכלנו, שאנחנו טסים לצרפת. בדיוק, לפריז, שזה בצרפת, זה עיר הבירה של צרפת. ועכשיו נעשה פינקי פרומס. טסים במרץ. יאללה. במרץ הזה אנחנו טסים כולנו, ומי שלא עומד במילה שלו, אני באה עד אליו, ואני לא יודעת איפה אתם גרים. אז חכו ותראו, כי אנחנו נטוס ביחד. לכמה זמן? השבוע. יאללה, מגניב. אז תזכרו את הוולוג הזה, כי אם הם לא עומדים במילה שלהם, או שאני, אז חבל, אני אבוא עד אליהם. כמה זמן שלא סיימתי את הוולוג ככה. שכחתי לסיים את הוולוג, מקווה שנהנתם, ואם כן, אתם מוזמנים להירשם לערוץ, להפעיל את הפעמון, לפרגן בלייק, ואם הגעתם עד לכאן, תגיבו. מרקר צהוב. שיהיה לכם יום נפלא, ואל תשכחו לחייך. ביי יוש.